רבותיי, תבינו, לקחת את התורה ולהפוך את התורה לשיטה אחרת ולהמציא המצאות, מותר, תעשה מה שאתה רוצה, מותר טלוויזיה, עזוב אותך ברבנים האלה, מותר אייפון, מותר אינטרנט, תגלוש, אש על הגולש, אח שלי, תגלוש באתר הזה, באתר ההוא, די באתר עדן, די בכל אתר ואתר, ילנה, הוא לא נולחון, אח שלי, לא יובע השם שלו, אח לו. עזוב אותך, נו, מגזימים הרבנים עם ההלכות שלהם בשבת, תעשה מה שאתה יכול. שומע, לפעמים אנשים חצופים, אני מדבר עם אנשים, לפעמים אני מדבר עם אנשים, אומר לו, תתחזק, לאט לאט, תראה, מעלה מעלה. פתאום בא איזה אח שלו, דוד שלו, איזה אחד, בלי כיפה, בלי כלום. תעשה מה שאתה יכול, עזוב מה שאומרים, תעשה מה שאתה יכול. אל תלחץ את עצמך, תעשה מה שאתה יכול, דע לך, השם מקבל הכל. האדמור מצוציק הגיע, איזה צדיק, הוא הפוסק. תגיד לי, אהבן, מה אתה מקשקש לו בשכל? אל תלחיץ את עצמך. אח שלי, בוא נע. אל תלחיץ את עצמך, אל תעבוד קשה. תשען עד 12, תעבוד חצי שעה, תביא 30 שקל הביתה, ותמות לאט לאט. תגיד לי, מה אתה מפגר? גם ככה אתה מדבר, תשמעו אנשים שמדברים על כסף פתאום. קח את עצמך לידיים. תשמע, אם לא תתעורך, חבל לך על הזמן, אתה לא יהיה לך מה לאכול. איך אתה רוצה להתחתן ככה? אתה שומע אותו, אתה מתחזק. פשוט הבא שמול העד. תראה איזה חיזוקים. הוא מגיע לתורה. אל תלחץ את עצמך. מה שאתה עושה זה בסדר. תמיד השם מקבל הכל.